שלום אדוני ראש הממשלה. שלום חליפה. מה שלומך? בסדר גמור. מאיפה אתה יודע עברית? למדתי בזום, אונליין אדוני. אתה מוכשר מאוד. קודם כל אני רוצה לברך אותך כנציג ממשלת איחוד האמירויות ונציג נאמן של השייח מוחמד בן זאיד, מנהיג גדול, על התרומה שלך לשלום. תודה רבה לכל היהודים והישראלים באיחוד האמירויות, ואני מקווה לראות אותך בקרוב. שלום. סלאם עליכום. סלאם עליכום. תודה רבה. תודה רבה, מוחמד. Thank you, שוקרן. يا حبيبي ومدامي شعرتك مثلك Mashiach il arrive. C'est les heureux qui nous allument la Hanouka. Mashiach il arrive. Regardez.